שבלילה הראשון אנחנו ניגשים לבית הכנסת ומתפללים תפילת מנחה וערבית מוקדמת, מיד בצאת הכוכבים כשהנרות כבר מוכנים מבעוד יום, אחרי שמילינו את הכוסיות בשמן או את הנרות שלנו, מה שיש, עדיף לכל אחד להשתדל לקנות שמן זית בשביל להדליק נרות חנוכה מאחר, ויש מעלה בשמן זית, כי בו נעשה הנס בבית המקדש. ואתה רואה אנשים אומרים לך זה יקר, אבל בבית הוא קונה סופגניות וקונה פיצות וקונה המבורגרים, שם הוא לא חוסך, מגיע לנרות, הולך קונה נרות צבעוניים בשקל וחצי. מה אתה קמצן, מה זה? בושה, כמה עולה בקבוק שמן זית? 20 שקל? כמה יעלה? ועוד שמן זית למאור בכלל עולה 13-14 שקל, אז זה עושים חשבונות, באמת, מצווה. אז זה חוזר ובענק, ומי שזהיר בנר, הגמרא אומרת, הזהיר בנר. מה מסכת שבת? דף חף, ג' עמוד א'. הזהיר בנר, הביאן לבנין תלמידי חכמים. מה זה זהיר בנר? אומר רש"י, נר שבת ונר חנוכה. מה זה זהיר? כתבו הפוסקים, זהיר לעשות שמן יפה ופתילה יפה. מה זה, מה הדין שלו? אומרת הגמרא, זהיר בנר, הביאן לבנין תלמידי חכמים. זוכר שהבנים שלי הם תלמידי חכמים. שנאמר, כי נר מצווה בתורה אור, אומר רש"י. על ידי נר מצווה, מי זה נרות יש לנו של מצווה? חנוכה ושבת. אז על ידי זה זוכה שבבית שלו יהיה תורה מהירה, על ידי הבנים שלו, שיהיו לו בנים תלמידי חכמים. אז זה זכות גדולה. אז לכן כל אחד יודע לא לחסוך ולא לבלבל את המוח, מי שישמע איזה חיסכון. לחסוך, מה יש שם? אז הוא קנה שמן, וצריך לדעת, הרבה שואלים, אני כבר אקדים, הרבה שואלים, הרב, קניתי בקבוק שמן זית, וזה היה בשביל החנוכיה. מותר להשתמש במה שנשאר או שכל השמן נאסר? אז צריכים לדעת ככה. נר שבקבוק שמן זית שקניתי של נרות חנוכה לא נאסר שום דבר, מה שבבקבוק מותר להשתמש בו למה שאתה רוצה. אם זה שמן שראוי למאכל, תדעו לכם ששמן למאור הוא לא למאכל, הוא חומצי, הוא לא בריא בכלל, לא להעיז לאכול אותו, ממש, ממש סכנה. אבל אם אתה קונה שמן זית למשל שראוי לאכילה, שמן זית, מה שנקרא שמן טוב לאכילה, יכול להשתמש במה שנשאר בבקבוק לסלט, למה שאתה רוצה. כן, זה מצוין, לכן אדם יכול לקנות כזה שמן, מה שנשאר, או להשתמש בסלט. מה שכתוב בשולחן ערוך, שמותר השמן שביום השמיני עושה לו מדורה במקומו ושרפו במקומו, זה אומר ככה, הנרות של היום הראשון לא דלקו עד הסוף, נשאר לי שמן, אני מוסיף עליהם ביום השני, ביום השני מוסיף ביום השלישי, ביום השלישי מוסיף ביום הרביעי, ביום השמיני נגמר, חלש, נשאר קצת שמן. מה הדין של השמן שנשאר בכוסית? האם אני יכול לשמור אותו אולי לנרות שבת? או אולי מישהו רוצה אפילו לשים אותו בסלט ולאכול אותו לסגולה, אני יודע מה, אמרו לו שמישהו אוכל את השמן הזה, שמן ששון מחבריך. אני יודע מה, זה לאכול, מותר או אסור. אז ככה, צריך לדעת. אם שמתי הרבה שמן, וזה דלה כבר חצי שעה, מן הדין החצי השארית שנשארה מותרת. יש פוסקים, המשנה ברורה אומר שיש פוסקים שכותבים, שגם ההמשך נשאר מוקצה, כי כיוון ששמתי את כל זה, קצתי את כולו למצווה. לכן, אומר המשנה ברורה, מי שרוצה שזה לא יקרה, יעשה תנאי, שאני מתנה שאני רוצה להקצות רק את השמן הראוי לחצי שעה למצוותו, והשאר לא. במקרה הזה הכל בסדר. אבל, אם לא עשינו את זה, ונשארנו בשמן ביום השמיני, הרבה שמן בכוסיות, אם אני אקבץ מכל הנרות, מכל השמונה, יהיה לי כמות נכבדה, צריך לדעת שמרן כותב בשולחן ערוך של השמן הזה צריך לשרוף. את כולו ולאבד אותו מן העולם. למה? למה לא נשמור אותו לנרות שבת? כי אי אפשר. כי שמן של נרות שבת מותר בענה. למה מדליקים נרות שבת? שיהיה אור, שתהנה מן האור. נרות חנוכה מותר לנות מהאור שלהם? אסור. לכן אי אפשר. תגיד, טוב, נשמור אותו לשנה הבאה, לחנוכה הבאה. גם אסור. למה? חיישינן לתקלה. מה זה אומר? אני חושש שמא בטעות תבוא להשתמש בו גם במשך השנה שתשכח. לכן צריך לשרוף אותו. אבל לא סוף דבר, זה כתב מרן שולחן ערוך, מה מרן הרב עובדיה ואומר, מותר לבטל אותו לכתחילה בידיים, אני יכול להוסיף עליו שמן, שמן רגיל, שמן זית אחר, ולבטל אותו ברוב. אבל יש לנו כלל שאין מבטלים איסורים לכתחילה בידיים. שואל אתכם שאלה, טיפת חלב שנפלה לתוך סיר של מרק עם בשר, מה הדין? בטל ב-60. אז זה לא פשוט, בטל ב-60, צריך גם בעובי הדפנות וכו', אוקיי, בטל ב-60. אני שואל אתכם שאלה, אני רוצה לכתחילה לקחת טיפת חלב ולשים בתוך הסיר, מותר או אסור? אסור, למה? אין לבטלים איסורים לכתחילה בידיים. אני רוצה לזרוק חתיכת חזיר בתוך סיר של 200 חתיכות בשר. מותר לבטל איסורים לכתחילה בידיים? ודאי שאסור. אז איך אתה פורט זה לבטל איסורים לכתחילה בידיים? ואמר הרב עובדיה שפה זה מותר, למה? כי יש לנו כלל שאומר שכל מה שאסור לבטל איסורים לכתחילה בידיים זה גמרא מסכת ביצה.
זה דווקא ביסורי דאורייתא, ביסורי דרבנן, זה מותר, כמו שיש הוכחה מהגמרא שמה, עצים שנשרו מדדקת דקל לתוך התנור ביום טוב, בשבת מותר להוסיף עליהם ביום טוב ומבטלן. איך זה יכול להיות שואל את הגמרא, כי מבטל סוכר תחילה בידיים, אומר את הגמרא, אני אביא לדאורייתא בדרבנן, שהרי לכן זה מותר, לכן פה גם כן זה מותר, לכן מי שרוצה יכול לעשות כך, והכל בסדר. נחזור לעניין שלנו. כשאני בא להדליק בלילה, אני שואל את הדעות, גם אם אדם אמר, השמן הזה, אשתו בא אליו, בעלי קניתי לך שמן לנרות חנוכה, או שהוא אמר, קניתי לחנוכה, לא קרה כלום. השמן הזה לא נאסר, אפשר להשתמש בו לסלט, זה מה שאתה רוצה. ברוך אתה, אדוני, לעולם של הכל יהיה בזור. כשאני בא להדליק את הנרות, אמרנו, בלילה הראשון, אני מדליק את הנר הקיצוני הימני. קיצוני הימני, אתם יודעים, אני עושה ימני, אצלי בצד שלי. שמסתכלים, שבוע שעבר אומרים לי, פה זה שמאל, שמאל שלך, לא שלי. ימני, אני בצד הזה, פה, ימני שלכם פה. בלילה הראשון אני מדליק את הנר הזה מצדכם, פה. בלילה השני אני מוסיף נר מפה, ואני מדליק את הראשון את זה, והשני את זה. משמאל לימין, למה? כי בלילה השני הנר החדש מזה, הנר הנוסף. זה מדליק תמיד, הנר החדש של היום. אז תמיד הנר החדש שבו יתווסף הנס, מדליק ממנו, וחוזר אחורה. זה מה שנקרא, משמאל לימין, אבל בלילה הראשון ודאי, הנר המני הקיצוני אותו אני מדליק, כי תמיד במצוות שלנו יש לנו כלל שעושים תמיד ימין השם רוממה, ימין השם עושה חיל, תמיד הצד הימני הוא החזק. מי יודע מאיפה לומדים שהימין זה הכי חזק? מאיפה למדנו את זה בתורה? אומרת הגמרא, למדנו את זה ממצורע ונתן הכהן אל תנו חוזן המתאיר הימנית, ועל בון ידו הימנית, ועל בון רגלו הימנית, ימנית, ימנית. למה התורה מקביע ימין הימנית? מה קרה? למה לא שמאלית? כי הימנית היא החשובה. כן, זהו. עכשיו, כשאני רוצה לפתוח גם את ההיכל, הרבה לא שמים לב לזה, תמיד משמאל לימין. גם ספר תורה שמסובבים, משמאל לימין. תמיד הסיבובים שלנו יהיו, ומעלותיהו פנות קדים, יהיה כתוב. קדים, קדמה. קדמה, איזה צד זה קדמה? ימה, זה מערב. קדמה, זה מערב, מה מול המערב? יפה. אז תמיד אני מסתובב לכיוון המזרח, בצורה כזאת שאני פונה ימינה, כך צריך להיות. לכן זה הסדר. אז אני בא הביתה, נוטל ידיי, כמו שאמרנו, ומיד מדליק נר. אמרנו, קח נר, תדליק אותו, אתה מחזיק את הבית שהוא דלוק, וברגע זה אתה אומר לבני הבית שהתקבצו, ומברך שלוש ברכות בלילה הראשון. להדליק נר חנוכה, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, כן? ואחר כך שהחיינו, כמו שאמרתי שבוע שעבר, לא שהחיינו, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. שלוש ברכות ולאחר מכן עובר להדלקה. אמרנו כשמדליקים, מדליקים רוב היוצא מן הפתילה. מחזיקים את הנר על הפתילה, שאתה רואה שכולה נדלקה. ואז אני עובר לנר הבא עוד הפעם, חכה. ובסוף מדליק את השמש, ולא כמו כאלה שטועים, ומדליקים את השמש ראשון. מה בירכת על שמש? שמש זה לא מצווה. לא שייך, הוא האחרון ודאי בתור, ואותו מדליקים תמיד אחרון. מי שרוצה לתת לילדים שלו להדליק את הנרות, מותר או אסור? ילד קטן פתחת נגיד בר מצווה, הוא לא קשור, הוא לא שייך, ולכן אם האבא רוצה לתת לילד להדליק נרות חנוכה, יכול מהלילה השני והלאה, או גם בלילה הראשון יכול לתת לו להדליק את השמש. בלילה השני, לילד מעל גיל חינוך, דהיינו מעל גיל 7, אני יכול לתת להדליק את הנר הנוסף. דהיינו, הנרות הידור. יש לך בן פורת יוסף 5 בנים, יאללה. יש לך לילה עכשיו, הלילה השישי, אתה תדליק את הנר של המצווה, של הלילה, את הנר הראשון שהדלקת, ואחר כך תן לכל ילד להדליק נר אחד מהנרות של ההידור. נרות ההידור, זאת אומרת הנרות הנוספים. שמש, מה שמש אתה יכול לתת להדליק גם לילד קטן, אפילו שלא בגיל חינוך, אפילו ילד בגיל 3. כי שמש, אין בו שום קדושה. מה שואל? אם אתה מחזיק את הנר בידך ואתה מדליק והוא רק מחזיק בידך כמו שהסופרים עושים לכתוב את האותיות האחרונות בספר התורה ולמעשה הסופר הוא כותב איפה הבעיה? ודאי שזה בסדר, אין שום בעיה. לכן כמו שאמרנו רבותיי צריך לדעת שבכל הנרות יש קדושה. חוץ מהשמש כולם קדושים. והנרות הללו קודשים אנחנו משתמש בהם זה אומר אסור לקרוא לאורם אפילו ספר קדוש. אסור ללמוד אפילו משנה או גמרא לאור נרות החנוכה. אסור להסתכל על כסף ולבדוק
מטבע מול מטבע או שטר, שום כלום. אסור להעביר מאש לאש כדי להדליק סיגריה, או לקחת אש כדי להדליק את הגז, בשום פנים ואופן. זה רק בחצי שעה הראשונה. לאחר שעברה חצי שעה נגמרה מצוותם, אפילו שהם דולקים מצד הדין, אתה יכול אפילו לחבות אותם, אתה יוצא מהבית, אתה מפחד שזה שדולק, או אתה רוצה להעביר מהם אש, להדליק מהם סיגריה, מן הדין זה כבר מותר, אחרי חצי שעה, כך כתבו הראשונים. כן. האם אני מתארח בימים הראשונים אצל ההורים, עכשיו אני נכנס לבית, אחרי כמה ימים שעבר מאחר, אני אברך שחיין על הנר כאילו הראשון שאני לא הדלקתי. אני שומע, הוא שואל, או בימים הראשונים של הדלקת נרות חנוכה עושה אצל אביו. זאת אומרת, מה זה עושה? פה, טוב ששאלת, יש הרבה טועים לצערנו. אתה אומר לבן אדם, הדלקת נרות חנוכה, הוא אומר, לא, היום אנחנו עושים אצל אבא שלי, עושים אצל חמי. מה זה עושים? הולכים, עושים סיבה משפחתית, אוכלים סופגניות, האבא מדליק את הנרות והם חוזרים הביתה. מה זה השטויות האלה? מה, אתה חושב שתצא ידי חובה בהדלקה שם? אין דבר כזה. אתה חייב להדליק נרות בבית שלך. לפני שאתה הולך לחמיך או לאבא שלך, להדליק נרות בבית בשעה 5, בצד הכוכבים, ואחרי זה תראה לך לחיים טובים ושלום. מה זה? מה זה יוצא ידי חובה שם? לצאת בבית של מישהו אחר, זה רק בתנאי שאתה ישן שם. אם אתה לא ישן שם, אתה חייב להדליק נרות. קחו דוגמה, הלכת לבית אורך או חמיך, או חמותך, חמתו בערבו, הלך אליה לעשות אצל השבת. בסדר? מדליקים שם נרות חנוכה. ודאי שאתה יוצא ידי חובה, מדין אחסנאי. אבל צריך לדעת שבמוצאי שבת, במוצאי שבת, כשאתה נוסע הביתה, אתה חייב להדליק נרות בבית. כי אתה מוצא שבת, כבר לא יושן אצל חמיך. אם אתה יושן גם מוצא שבת, גם מוצא שבת, תוצא ידי חובה אצלו. אבל אתה חוזר הביתה, חייב להדליק נרות. מה אומר חכם ציון? זה נכון. מה קורה במי שמתחתן? חתונה. רגע, אז בוא שנייה אחת נסיים משהו שעה. אז אתה שואל עכשיו, אתה אומר, בלילה הראשון והשני והשלישי, נגיד, היית אצל בבית עורך, ויצאת ידי חובה בהדלקה של אבא, ואתה לא ברכת עדיין ברכת שהחיינו. אבל אבא ברך. ואתה כשאתה מגיע הביתה ביום הרביעי, אתה שואל אם אתה תדליק נרות עין ברכת שהחיינו או לא. תשובה היא פשוטה, שאתה לא יכול לברך. כיוון שכשאתה היית שם, אתה תדליק חובה גם המתנרות וגם הדר חובת ההדלקה. מתי מרן הרב עובדיה כתב שאדם יכול לברך עוד הפעם, מתי זה? אתה לא היית בבית בלילה הראשון, חזרת מסידור עבודה, נגיד ביום השנה חנוכה, באיזה יום מתחיל לנו? חמישי. אז נגיד שאתה בא הביתה ביום, יום אחרי. ואשתך אתמול בלילה הדליקה נרות בבית, אם בא לא נמצא הבית, אישה מדליקה מברכת. באת למחרת, אתה אשתך אמנם יצאת הדר חובה מדי נריש וביתו שאשתך הדליקה, אבל ביום שישי, ביום למחרת, אתה אמנם יצאת ידי חובה מדין נרות, אבל לא בירכת שהחיינו. מותר לך לברך שהחיינו ביום הבא. למה? כי שהחיינו, אתה לא בירכת. אבל במקרה שלך, שאתה היית שם, שמעת גם את הברכות והכל, מה פתאום שאתה תברך עוד הפעם? יצאת ידי חובה כבר ביום הראשון, אצלו, שמעת את הברכות. כן. מה אומר חכם ציון לגבי חתונה? חתן שמתחתן. חתן שמתחתן בימי החנוכה. איפה הוא מה הוא יעשה עם הדלקת הנר? מה הוא יעשה עם הדלקת נרות, הוא בעצמו? איפה ידליק נרות הלילה הזה? בחתונה. בחתונה ידליק נרות? בחתונה מדליקים נרות, זה לא יוצאים מזה חובה. מי שמדליק נרות מחוץ לבית שלו... אז יש פוסקים שכתבו שידליק בבית, ידליק בבית, לפני החתונה ילך לבית וידליק. כבר יש לו בית, גמרנו. יש פסקים שאמרו שכשיחזור מהחתונה ידליק בביתו. ידליק בבית שלו. בלילה שחוזר, אפילו שחוזר מאוחר, הוא ואשתו יחד, ידליקו את נרות החנוכה בבית שלהם. אם הוא מה? אם הוא למה שלא יברך? לא, כי יכול להיות שהוא יצא בבית של ההורים שלו כבר, לא? אתה אומר, יכול להיות שהוא יצא בבית הוריו. שאלה באמת, למה שהוא יצא? הוא כבר יצא מביתם, היום כבר היום הזה, אתה אומר, אבל בשעה שהדליקו, אבל אותו לילה הוא לא ישן שם בכלל, למה שהוא יצא ידי חובה בהדלקה שלהם? גמרנו, הוא בלילה הזה כבר לא יהיה. בלילה הזה כבר לא יהיה, הוא הולך לביתו. זה דומה לאחד שעשה שבת אצל ההורים שלו ומוצא שבת הוא נוסע הביתה, אבל הוא הדליק בבית שלו, כיוון שבבית הוריו הדליקו. שטות שלכאורה ידליק בבית שלו. נבדוק את זה יותר לעומק, בלי נדר, אבל מה שאני זוכר זה ככה.
מה שזכור לי כך. מה אומר? הרב ציון, עוד שאלה, הוא שאל לגבי... זה הדובר? כן, הוא אמר לי שאל. עכשיו הוא אומר שאם סתם דוגמה, בן אדם יש לו הפסקת חשמל, אבל אתה אומר שאסור ליהנות מהאור. נכון, אם אדם יש לו הפסקת חשמל בבית, האם מותר ללכת? כתבו הפוסקים שהליכה לאור נרות חנוכה זה לא נקרא הנאה, אין בזה כלום, הליכה זה לא נקרא הנאה, זה מותר, לא צריך לסגור את העיניים. ההנאה המדוברת זה אך ורק כשאני הולך ליד הנרות ואני מראה שאני משתמש לאורם. אבל ללכת לאורם, כל הפוסקים כתבו שאין איסור בכלל, בפרט שיש לנו גם, בפרט שיש לך גם את השמש, אז השמש למעשה הוא המאיר, והשאר זה רק מסיירים, זה דומה למה שכתב מרן בשולחן ערוך לגבי גוי בשבת. מה הדין אם גוי הדליק לך נר בשבת? גוי נכנס לחדר ואמר לך, אהרון, למה אתה יושב בחושך? בא מוחמד, הדליק לך נר. מותר לך ליהנות מהאור הזה? כן. חס ושלום. אסור לך ליהנות מהאור הזה? בכלל, כי גוי הדליק לצורכך, וגוי שמדליק לצורך יהודי, אסור ליהנות מזה. הרבה יהודים... לא, לא. לא אמרתי לו כלום, אבל עצם העובדה שהוא הדליק לצורכך זה אסור. הרבה יהודים טועים. תביא גוי, מה זה תביא גוי? מה זה גוי? זה משחק, תביא גוי. מותר אמירה לגוי שיבוש. הייתי בבית הכנסת, באים, קוראים לאיזה... ביום שישי, קראו לה... אתה צודק, בבית כנסת מותר. ראית נכון, בבית כנסת מותר, כי זה לצורך מצווה דרבים, אז מותר להגיד לגוי, תדליק את האור, אתה צודק. אבל הרב כתב שעדיף לעשות את זה בשבות דשבות, תהיינו להגיד לגוי שיגיד לגוי, אבל זה לא מצוי, לכן תגיד לגוי שידליק עם כפית, וזה בשינוי, יש לנו שני שינויים, גם על ידי גוי וגם על ידי שינוי, זה בסדר גמור. אבל בוא נשאל אותך שאלה אחרת, איך יהיה מותר לי אפילו לרמוז לגוי להדליק לי אור, ויהיה מותר לי ליהנות מן האור? לא חולה בריא, בן פורת יוסף סוס, נוגח בקיר, נופל קיר. הכל טוב. אתה יודע איך? אני יושב בבית בשבת, ויש לי אור. אבל האור חלש מדי, קשה לי לקרוא, אני יכול ללמוד איתו, אבל זה לא מספיק לי. ואני אומר לגוי, מה, תראה איזה אור חלש פה, איך אני יכול ללמוד ככה? הוא אומר, עליי, מדליק את האור. מותר? מותר. למה? זה נקרא תוספת תורה. מרן בשולחן ערוך כותב מפורש שזה מותר, זה גמרא מפורשת, וכך נפסק להלכה. אבל מתי מותר? כל עוד הנר הראשון דולק. ברגע שהנר שלך נכבה ונשאר רק של הגוי, פה אסור לך, כי עכשיו זה ענה ישירה מהגוי. מה אתה מה אמרתי? יפה מאוד, אה? רק ללימוד או לכל דבר? כל דבר, לא משנה. עצם העובדה שאני, זה לא נאמר לצורך מצווה, עצם זה שיש לי ממה, זה רק לקראת תוספת ריבוי הנאה, ריבוי הנאה על ידי גוי מותר. לכן זה אותו דבר גם פה, אני יכול ליהנות מהשמש. זה שהשאר מסייעים, סייע אין בו ממש, הכל בסדר. צורך חולה, השאל, מה זה צורך חולה? צורך חולה שאין בו סכנה, מותר על ידי גוי, מה זה הגדרה של חולה? סתם, כואב לו הראש? לא, באדם חולה עם, אני יודע, כואב לו הראש. לא, זה לא חולה, אבל צריך להגדיר פעם אחת להבין מה זה חולה. יש בהלכה דבר שנקרא חולה שיש בו סכנה בר מינן, שיש לו סכנה, יש חולה שאין בו סכנה. מה זה חולה שאין בו סכנה? סתם כואב לו הראש, כואב לו הבטן? לא, חולה שאין בו סכנה פשוט דבר מרותק למיטה, הוא לא יכול לזוז. שפעת, יש לו חום גבוה, הוא במיטה, חום גבוה זה כבר מוגדר כחולה שיש בסכנה. אבל בוא נאמר שהוא במיטה, הוא לא יכול לרדת מהמיטה, אין מצב שהוא הולך. אם הוא הולך כבריא, זה כבר לא גדר שחולה שיש בסכנה. ברגע שזה חולה שאין לו סכנה, מותר לידי גוי, אתה צודק. להגיד לו, להגיד לו את האור, אז אם זה צריך, כן, מפריע לו האור לישון, אומר לו, הוא לא יכול לישון, תכבד את האור, תכבד לו את האור, זה בסדר. כן, זה לידי גוי מותר. מה? תינוק מוגדר כחולה שאין לו סכנה. אבל עוד פעם, לא לשחק עם זה, כן, כל דבר, תינוק, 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 וכל השבת נהיה את חול, תדליק, זה לא נכון, זה לא... אם באמת התינוק בוכה ומפחד מהחושך, תדע לך, למשל, יש אנשים לא מבינים, קפץ להם הפקק בשבת, תביא גוי! הוא בא, קפץ לנו הפקק, תרים. מה אתה עושה? ברגע שאמרת לו את זה, אסור לך ליהנות מכל מה שהוא עשה. אתה יודע מה, מותר לך להגיד לו? מותר לך להגיד לו ככה, שמע, יש פה ילדים קטנים בבית, והם מפחדים, לא לרמוז, שעזוב, רמיזה לא עוזרת כלום, גם רמיזה אסור. גם רומז לגוי זה אסור, שולחן ערוך מפורש. אתה אומר לו, שמע, יש פה ילדים קטנים בבית והם מפחדים מהחושך. ואז הוא מרים את השלטר הראשי בשבילם, אבל על הדרך נדלק גם המזגן, ונדלק גם המקרר, ונדלק גם הפלטה. מותר או אסור ליהנות משאר הדברים? גם מותר, למה פסיק רשע על ידי גוי מותר? זה נקרא פסיק רשע. מה זה פסיק רשע? זאת אומרת שזה משהו שבטוח יהיה. פסיק רשע בגוי, שער, מותר, הכל טוב. אז אני הרווחתי, שאני אמרתי לו את זה בשביל הילדים, על הדרך, קטנים עם הגדולים, הספר לשם הנכם, ככם אלף פעמים, הכל בסדר. קומבינה. קומבינה, תקרא לזה. קומבינה כדי לעטוף את ה... איך? נשמע כמו קומבינה כדי לעטוף את ה... תקרא לזה איך שאתה רוצה, אבל זה הנחה.
יש כללים בהלכה, איך אנחנו עושים דברים בצורה מותרת, בסדר? אם הוא שואל הרב, איפה השלטר? בגמרא זה לא נקרא קומבינה, קוראים לזה הערמה. אבל פה זה לא הערמה, זה באמת, הילדים פה פוחדים מהחושך ומותר. כתוב בשולחן ערוך, ילד שננעל בתוך חדר, זה גמרא מפורשת, מסכת שבת. ילד שננעל בתוך חדר בשבת, והוא מפחד, מותר לשבור את הדלת. זה סכנה, סכנת נפש, הוא יכול לצאת מדעתו. מותר לשבור את הדלת ולהיכנס, להוציא אותו משם. טוב, מה שעה כבר? כמה אנחנו? 9:30, טוב, אפשר עוד איזה דקה. אז במילא, כמו שאמרנו רבותיי, אנחנו מדליקים בלילה הראשון את הנר הראשון, לאחריו את השמש, ולאחר שהדלקנו את הנר הראשון מן הדין, צריך לדעת, לא רק בלילה הראשון, כל לילה. כשהדלקת את הנר הראשון, מותר לך כבר להגיד, הנרות הללו קודש שם. אחרי שהדלקת את הראשון, מותר להגיד את זה. ואין לה רשות להשתמש בהם לאותם מלבד, כדי להודות לשמך, אני אסתך לפלאותיך, כן, לפלאותיך, כל, אתה אומר את האמירה הזאת, זה ממשיך להדליק. לאחר הדלקת הנרות שסיימנו, רבותיי, כאן אני רוצה לתקן את האות. יש אנשים ישר רצים למטבח, ומזנקים לתוך המחבת. ישר סופגניות, נאכל גם לרוב, ספינג'ים, מינג'ים, אוכלים. כן, טעים, אתם יודעים, יש בזה נס חנוכה, אתה אוכל אחד, זה דולק 8 ימים בבטן, זה יש בזה גם נס, זה גם נס חנוכה. אז נשאר בבטן בן פורת יוסף, אביבי, על הכיפק. אבל צריך לדעת דבר אחד, לא נכון לעזוב את הנרות. כולם יעמדו ליד הנרות, יאמרו, מזמור שהיא חנוכה את הבית לדוד, הרים לך השם כדי להתענן. שבע בסתר עליון, והיא נועם השם אלוקים לנו מעשה לנו כנענו מעשה לנו כנענו, שבע בסתר עליון, 7 פעמים, זה סגולה לשמירה שכל השנה לא ילו לא מחלות, לא צרות ולא איסורים. מי לא יוצא את זה? וגם לשבת ליד החנוכה, לעמוד שם, לספר לילדים קצת על הניסים שהיו לנו, על הזכות של התורה, איך מגינה עלינו, על הקדוש ברוך הוא, כמה הוא טוב ומציף, כמה הוא רחמן, כמה הוא שומר עמו ישראל לעד. כל הדברים האלה מחדירים בלב הילדים ממונה. זה רגעים גדולים. כתוב שהזמן הזה של הדלקת נרות זה זמן גדול ועצום. אז זה ישר לברח. תעמוד ליד הנרות לפחות 5-10 דקות. תראה את החשיבות והחביבות של המצווה. יש כאלה היו עומדים שעות. שעות. אפילו שעבר הזמן ממשיכים ומתפללים. דעו לכם, זו שעת רצון גדולה מאוד. אני תמיד אומר, אנשים נוסעים עד לכותל להתפלל. ונוסעים לקברי צדיקים אפילו לחוץ לארץ. פה, בחנוכה זה בא אליך עד הבית. יש לך בבית נרות חנוכה שלא צריך לנסוע לאף מקום. לידם יש שעת רצון מפחידה. אתם יודעים מה זה? וכמו גודל השעה של הרצון, כך גודל היצר רע להרחיק אותך משם. כי הוא יודע מהמעלה של זה, מה אתה יכול לזכות. אז אל תשנו. חבר'ה, תנצלו את הרגעים הללו, תתפללו, מקרב לב, על הילדים, על האישה, על עצמכם, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסד, על כל הדברים. להתפלל ולבקש על פרנסה ועל... הכל פתוח, דבר, פתח פיך ומלאו. לדעת שזמן של הדלקת נרות חנוכה, חצי שעה הזאת של הזמן של המצווה, לא תתואר ולא תשואר. כל אחד יעשה מאמץ בכל כוחו, באמת, לעשות את זה. עזרת השם יתברך. טוב. שאלה אחרונה, אם אני עובד בעבודה, אני מברך. אני צריך לברך בבית? קודם כל, מה שאמרת בהתחלה, כבר התחלת לא טוב. שאני מדליק בעבודה ומברך. מי רשאל לך להדליק בעבודה ולברך? זו קושייה גדולה. עובד על השעות המאוחרות? ואז מה? אין יותר להדליק בעבודה, אין הדלקה כזאת. אפילו שמבחינת הזמן... לא משנה, שתגיע הביתה, תדליק בבית. אין הדלקה כזאת, רבותיי, להוציא מלב כל הטעויות האלה. אין הדלקה לא בגן הילדים, ולא בעבודה, ולא בבית הקפה, ולא בחנות. אין דבר כזה, הדלקה זה רק בבית. ומי שמדליק ומברך במקומות האלה, זה ברכה לבטלה לכולי עלמא. אין בזה מחלוקת בכלל. המקום היחידי שהפוסקים עוד מתפלפלים איך זה יכול להיות. מתפלפלים איך זה יכול להיות, האור זרוע, איך זה יכול להיות שמברכים בבית הכנסת, גדולי הראשונים, איך יכול להיות לברך בבית הכנסת, מה זה שייך, זה לא הבית שלך, אז מצאו תירוצים למה כדי לפרסם את הנס, כי בבית אין פרסום הנס, כי מדליקים בבית ואין פרסום הנס לרבים, אז בבית הכנסת לרבים ויש אחד שרצה לומר שזה להוציא את אלה שאין להם בית, לא משנה, תירוצים בלי זו, להדליק, יש כאלה הורים, היושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך השמיעין, יש גנים, גני ילדים. הגננת החליטה להיות הרבנית הראשית לישראל. והיא מזמינה את אחד ההורים לברך על הדלקת נרות בחנוכה בבוקר. והוא עומד ומברך, הטרונצ'ו הזה. תגיד, אתה נורמלי? בגן לא מברכים, ונרות בגן לא מברכים. בגן לא מברכים, וביום אף פעם לא מברכים. מי יתיר לך לברך? אנשים חושבים מהברכה כאילו זה בדיחה. אין דבר כזה. רבותיי, אין דברים כאלה, לא שייך בכלל.
מסיבות בחנוכה, הרב כותב ש... ועוד כמה פוסקים כתבו שאפשר לסמוך על זה מכיוון שיש שם התקבצות עם ויש שם פרסומי ניסה ובפרט אם התפללו שם ערבית אז זה קצת דומה לבית הכנסת. נו, גם זה! אבל ללכת ולעשות כאלה דברים חלילה בעבודה או זה, לשום פנים ואופן, מי שרוצה להדליק בעבודה שירווח ויבושם לו, תדליק, אבל בלי לי ברכה. שום פנים ואופן לא לברך. תדליק, אתה רוצה לפרסם את הנס, סדר, יש פה אנשים שעוברים, יהודים חילונים, זה יפרסם להם את הנס, תדליק בלי ברכה, בבית תגיע, תברך, פה, פה לא לברך, שום פנים ואופן, זה לא מצווה פה, זה כלום. הרב, תגיד אם מותר לגבות דרום בשביל שהנרות יראו במאחד, סתם דוגמה, נדליק על עדן החלון. מותר לגבות דרום, לא לצור חנה, בשביל לעשות פרסום ניסה? אם אתה לא נמצא בחדר ולא נהנה מאורם, ואתה מחבק כדי שזה יבלוט בחוץ, מצוין, אין בעיה. כל טוב. אני רוצה לחזור רגע אחורה, אני הטרונטו שעושה ברכות בגנים. אסור בתכלית האיסור או שזה לבטלה ואפשר לעשות... בטלה זה איסור, בטלה... בטלה זה ככה, כתוב, לא תישא את שם אדוני אלוהיך לשווא, כי לא ינקה אדוני את אשר יישא את שמו לשווא. שמעת איזה לשון? לא ינקה. מרן מסכת יומא אומרת שזה על זה נאמר לא ינקה. מרן דנה, אם יש על זה מחילה בכלל. צריך לדעת שם השם לבטלה זה נורא והיום. עכשיו, ברכה לבטלה, מרן כותב בשולחן ערוך. כל המברר ברכה שאינה צריכה, הרי זה כנשפע על השווא ולשקר, ואין עונים אחריו אמן. זה חמור מאוד. בשביל זה ספק ברכות להקל. אסור לברך, אין דבר כזה. ברכה זה לא בדיחה. אפשר להגיד, ברוך אתה השם, תגיד השם את שידי כמה שאתה רוצה. אלוקנו מלך העולם. ותעשה מנגינה אשר כדי שאנו זו אדם הציבנו. בסדר אפשר לעשות גם אופרה, להדליק נשת. מצוין, אני מבסוט, אני איתך. בשמחה רבה, מצוין. לא להגיד שם שמיים. שם שמיים זה חמור מאוד. אפשר? למה לא? יעשו ככה, יש הרבה פעמים. הנה עכשיו, בתקופה הזאת בפרט, אנשים באים אליי, הרב, אתה אומר, תעשה לנו חופה בחצר. טוב? אבל זה בתנאי אחד. מה התנאי? יש תנאים. אחר כך, שיהיה חתונה באולם, תבוא תעשה לנו חופה עוד פעם. חופה עוד פעם? אז קדוש את הפעם שנייה. איך עושים את זה? לא, תברך רק בשביל הציבור. מה איזה ברכות זה ליצנות? מה זה השטויות האלה? אמרתי, אין בעיה. אני אבוא, יעמידו חופה, אני אעשה במילא החילונים לא יודעים מה אתה אומר. תגיד מצידי, תפוחים, מילונים, יגידו אמן. מה יודע? אמרתי, אני אחזיק את הכוס, ואני אגיד, סברי מרנן, כולם מבסוטי, חי, בורא פרי הגפן, מותר לך גפן על יין? מותר, אני שותה מהכוס, מי ייתן לך, אלוהים ייתן לשמיים, ואיך אתה חתן והקלה? מזל טוב, מזל טוב, יאללה, כולם רצים לשולחן, אכפת לו מה אמרת, מה יש על השולחן, זה הקושיה הכי גדולה. התחתנו, מזל טוב. זה אני מוכן, אבל מה זה עוד פעם תברך? אין דברים כאלה, זה לא יכול להיות. כן צדיק, בזה נסיים, אנחנו חייבים להתחיל. אני מוכרים להניק נרות בצבא עכשיו, אני מוכרים להניק כפי שזה לא הבית שלי. חיילים בצבא, הרב כתב שחיילים שנמצאים בשטח, תלוי השאלה איפה אתה נמצא. אם אתה נמצא באזור יהודי ורואים נרות, אין מצב, להדליק בלי ברכה, כי אתה יוצא בהדלקה של ההורים שלך. הרב כותב, אבל אם נמצאים באזור שאין שם יהודים, אפשר, אין אזור מת, אין כלום. לא רואים נרות, מותר לחייל להדליק ולברך, אף על פי שהם מדליקים בביתו. וזה דומה למה שהמרן כתב בשולחן ערוך, שיהודי אפילו שהוא אשתו מדליקה עליו הבית, אסור לו לברך במקום אחר, כי הוא יוצא ידי חובה בדרגה של אשתו, אבל אם הוא נמצא בכפר של גויים ולא רואה נרות, מותר לו לברך ולהדליק בכדי שלא יהיה פרסום נס. איך לא יהיה פרסום נס מסכן, הוא לא רואה. אז פה מותר, גם פה יהיה מותר.